מסלול השחור, סיים את התפקיד שלו, תודה רבה. כל כולו כדי למצוא את VX. הופ, יבוא אישי ללמעלה, 5.271 וולט. עכשיו כבר V-out, קלה קלילות. למה? אגב, שימו לב, אני כבר יודע גם בוודאות את הכיוון של הזרם, למה? תסתכלו, המתח הוא ככה, נכון? חייב להגיד, זה גדול מזה, חייב. ולכן הזרם I2, נעשה I2 כחול. I2 שווה ל-I2. עכשיו תגידו לי, אם אני אגיד משהו מפחיד, ש-V-out חייב להיות יותר קטן מ-5.271. עוד פעם, נסמן, נעשה רמז. אני טוען ש-V-out חייב להיות יותר קטן מזה. למה? חץ מצביע לגדול. רואים, מה זה? ברור שזה ככה, נכון? ואחרי לי מישהו יסתבר לי, אבי, קיבלתי פה 8. עוד פעם, קוקו, איך יכול להיות? חייב להיות פחות מהתוצאה הזאת. טוב, עכשיו זה כבר קלה קלילות. למה? מסכימים? שווה, כמו אנחנו כבר ילדים גדולים, נכתוב את זה מהר, זה המתח, חלקי התנגדות, שווה למתח, חלקי התנגדות. אני כותב ישר, 5.365, פחות 5.271, חלקי 5, שווה, כבר מישהו שיפתור את זה, 5.1 פחות V-out חלקי 10. מה קיבלנו? משוואה ונעלם אחד. יופי, תכף פותרים. למה זה? אף אחד לא חישב? חישבים, אחים, חישבים. תצטרכו את השפי החישובים בבדר הזה. הנה דוד יגיד. אפס נקודה אפס אחת שמונה שמונה מילי. איפה הלכתם? 18.8 מיקרו. זה מה שזה נתן לי. אלו, אני רוצה V-out. מה קרה לכם? אוי ואבוי. הוא לקח, תראה איזה מפריע, הוא לקח את המתח שנוצר פה בגשר הזה. אם למשל, זה היה מצב קר. אם היה מצב קר, פה היה 100 קילו, וגם פה 100 קילו, אז מה נהיה לי? 6, וגם פה 6. אני לא רואה, יש מתח 0. מתח 0, חבר'ה, עובר גם לפה. תשמעו לב, המתח כאן יעבור לפה. אם יש פה מתח אפס, חבר'ה, מה יקרה? אין זרם I1. אם אין זרם I1, כל התהליך הזה לא מתחיל. לא רלוונטי. לא רלוונטי, אתם תקבלו פה גם, אפשר להוכיח את זה, מקבלים פה אפס וולט. מה הכוונה? אני עכשיו שם פה
אני מקבל פה כל מיני מתחים, 0, 1 וולט, 2 וולט, תלוי בטמפרטורה. ראיתם, 5 נקודה. המעגל הזה לוקח את ההפרש בין 7.6, לוקח את ההפרש, ומגביר אותו. מגביר את, את ההפרש הזה, כמו שאפשר לחשב את, את גודל ההגבר. ואז, אני מחבר כאן למוצא, דבר שעוד לא למדתם אותו, תלמידו שנה הבאה, דבר שקוראים לו אנלוג לדיגיטל. מה הכוונה? זה נותן לי ערך, אנלוגי, מתח מסוים, 0, 1, 2, אבל המחשב הוא גולם, הוא לא יודע להרגיש דברים כאלה, צריך להאמיר לו, אם זה 0, הוא צריך לקבל את זה עם 4 סיביות, רואים? כן. אם זה למשל 4 וולט, צריך לכתוב לו ככה. טוב, אבל יש הבדל בין זה לבין זה. אתם, בני אדם, למדתם איך לעשות את ההמרה. המיקרו בקר, גולם. צריך להביא לו מתורגמן. המתורגמן הזה, אני לוקח את ה-V-out, תוקע את זה פה, וביציאה שלו יוצאים 4 חוטים. אז אם אני למשל מכניס את ה-5 נקודה, אני אקבל פה את המספר הבינארי המתאים. ואז, פה יש את המיקרו בקר, שאתם כותבים את התוכנית. אם למשל הוא מקבל בכניסה שלו 5, זה אומר, תפעיל גוף חימום מספר 2. איפה גוף חימום? אתם לא רואים. פה הוא מוציא פקודה לגוף חימום. אם למשל יקבל פה, אני יודע מה, סתם אני זורק, 2, תפעיל גם את גוף חימום 2. אם זה מקרר, במקררים יש מעבררים. תפעיל את המעברר לפיזור הקור, תפעיל את זה, תפעיל את הדמפר. כלומר, אני יכול מהמיקרו בקר, ארז הסביר לכם מה זה פורטים? כן, היום. אז אני, הנה, יצא ככה מהשמיים. אז יש לי הרבה פורטים, שאני מחבר אליהם דברים אחרים, שאני רוצה להפעיל, גופי חימום, מנועים, מה שאתם בא לי. אוקיי? זה המוח. המוח צריך שיהיה לו חיישנים. הנה, זה כאילו היד שלי. אני ממשש את הלוח, הנה, כל זה, זה החיישן שלי של השטח. ממשש, מעביר את הפקודה למוח, המוח הוא בונה, קר פה, תפעיל את החימום, כן? המוח מבין את זה, אומר למי שצריך, תפעיל את החימום, תפעיל את הקירור, תעשה פעולות אחרות, ככה זה עובד. אבל אנחנו לא לומדים לא ספרתית, ולא לומדים מיקרו, בטח לא לומדים גופי חימום ומנועים. אותנו מעניין מכל המעגל הזה, אוקיי? מה לדעת? רק את הקטע של הדגימה. עכשיו רגע, יש עוד סעיף אחד, לפני שאנחנו מסיימים. יש את סעיף ג' אני אגיד לכם אותו בעל פה, כי אני לא רוצה להעביר פה את זה. סעיף ג' אומר, צריך לשנות את אחד הנגדים, R1, R2 או R3, שנה את אחד הנגדים, ככה שנקבל עבור הטמפרטורה הזאת, מה הכוונה? עבור 60 מעלות צלזיוס, שנקבל במצב הזה, נקבל לא 5 נקודה, נקבל 0 וולט. מה הכוונה? הוא רוצה לאפס, הוא אומר כאילו הטמפרטורה הנורמלית שלי זה לא 25, זה דווקא 60. מה נשנה? הנגד שנמצא ליד הנגד. משנים את R2. אתה משנה אותו ל-60? מי זה? R2 אתה רוצה שנשנה? אתה משווה את R2 ל-R2. למה? כן, תסתכלו טוב. מה הם אומרים? אם נהפוך פה... אני אקח צבע אחר. אני אקח את אדום. תשוש אדום. אם אני שם את זה, שפה יהיה 65 קילו. מה קרה עכשיו, חבר'ה? זה 65, וזה 65. איך המתח יתחלק? חצי חצי. חצי חצי. יהיה פה 6. רואים? 6, מגיע לפה, 6 פה ו-6 פה, 0 פה, 0 פה, אין זרם, הזרם שווה 0, מה למדנו? אם אין זרם, מה המתח על הנגדים? 0. רגע, תכף נשמע גם את האופציה הזאת, סבלנות. שים לב, אם המתח 0, זהירות, מה זה אומר? שזה כמו חתיכת חוט, זוכרים? אז רגע,
אם פה יש לי 6, 6, 6, 6, 6, גם פה יש 6. מסכימים? רגע. גם זה כמו חתיכת חוט. אז גם פה מה יש לי? 6. גם 6. רגע. זה עדיין לא אומר לי שיהיה V out 0. תסתכלו טוב. עכשיו, תראו, יש פה 6. אוקיי? פה יש לי את הוויץ שהרגע מחקתי, ופה יש לי אדמה. אם נחשב, תאמינו לי, זה יצא לי 4 אבות. 4 אבות לאיפה הולך? למעלה. לפה. איתי? בסדר? עכשיו, מי שיחשב את זה, אוקיי? יראה שאם נעשה את הזרם I2 שווה I2, אתם תקבלו לא פחות ולא יותר 0. אבל היה לי... בכיתה הקודמת, מישהו שהיה יותר חכם. הוא אמר, אתה עובד קשה מדי. שים לב. שימו לב, אתם רואים את R5 ו-R6? הם זהים פה, הם כאילו, R5, R5. R6, R6. יש דבר שקוראים לו שיקולי סימטריה. מי שבנה את המעגל הזה, בדיוק חשב על זה. מה הכוונה? מסכימים ש-R5, R6 התחתונים. וזה, הם בטור, סגלו, פה יש לי 6, פה יש לי 6, פה יש לי 4, פה יש לי 4, פה יש לי 0, אני חייב להגיד שגם פה 0, ראיתם? הוא עושה את זה בלי לחשב, זה חכם, אוקיי? אז זה לא משנה איך תעשו עם הזרמים או שיקולי סימטריה, יוצא שאם שמתי נגדים זהים, אז זה נהיה 6, גמרנו, איפס את הכל. עכשיו אתה אמרת משהו אחר. למה אתה נוגע ב-R1, ב-R2? תשאיר אותו. מה אתה רוצה שנעשה? את מי? את R1 או את R3? לא. R1. אם אני אשנה אותו ל-65 קילו, אז עכשיו, פה זה כבר לא שזה יחזור להיות 7, פה יהיה 7.272, חבר'ה, אני לא הולך עכשיו לסרט את זה עוד פעם. בדיוק אותו דבר, 0, ואני עובד במקום עם 6 וולט, 7 נקודה, אוקיי, והכל חוזר על עצמו. בסדר? זה ככה תמצית מה שאנחנו צריכים בשביל התרמוסטט הדיגיטלי. לא קוראים לזה תרמוסטט דיגיטלי, קוראים לזה מגבר מחשוב. לקחתי את המגבר מחשוב. זה בעצם שלושה מגברי שרת שמחוברים בסטאפ הזה, בדווקא, אוקיי? ואני מחבר את זה לקונפיגורציה שאני שם בתוכה את החיישן שלי. על ידי החיישן שיש פה הפרשים, אני מעביר את זה, משקף את המתח לפה, מגביר את המתח, לפי זה אני יכול להגיד למיקרו בקר, תפעיל זה או תפעיל משהו אחר. שאלות? תפסיק עוד בבקשה. אני יכול לתת הערה קטנה? כן. מה זה לא צריך? שאמרת פה... סקת? לא. תמשיך. בלי חישוב סימטריה, וזה מבחן. ברגע שהוא כותב אפס, חייב לרשום מילולית. ודאי. לא, לא, זה... אל תגיד ודאי, ודאי. שים את המצלמה על המורה שלו. לא, לא, הערה במקום. בזמנו... בזמנו... לא, אני אסביר. בזמנו, באקדמיה מותר להשתמש בדבר הזה, אבל זה תגיד, בלי שיקולי. סימטריה, אוקיי, אפשר לראות שהפוטנציאל פה והפוטנציאל, אבל צריך לכתוב את זה, לא לכתוב סתם V-out שווה, זכר את זה נחשב שאלות? תעצרו בבקשה.